כן, אני אתחיל מסוף שנה שעברה. סוף שנה שעברה. קודם כל, יש לי פה בקהל כבדי שמיעה, אז אל תוציאו מילה מהפה, כי עם המכשירים זה מבלבל. הרוג'ר של רונית לידך? כן. רונית? שומעת. יש ב70 איש, רק אומרת. תודה רבה שאת מרגיעה אותי. כל הכבוד. באמת אתמול רונית שאלה אותי אם אני צריכה כדור הרגעה, להביא לי מה מרגיע אותי. אני חושבת שמה שמרגיע אותי הכי הרבה זה להסיר אחריות. אז המצגת הזאת עודד עשה. ובחוכמתו הרבה הוא גם אמר לי שאם אני רוצה אפשר לשכלל קצת את המצגות, והוא יכול למתוח לי קווים ואליפסות ולעשות לי מעברים רכים ולשים לי גם הערות על המחשב, ומרוב שזה משוכלל אני עם הסופר אינטליגנציה שלי לא מצליחה להבין, אז אין לו ברירה אלא לשבת לידי ולעזור לי, כך שאם משהו משתבש זה אך ורק על הראש של עודד. רוניתי, זה מה שהכי מרגיע אותי, להסיר אחריות ולהאשים אחרים. אני שמחה שמצאת. יותר מכדור הרגעה. מתחילים. אם הדבר קצת יותר בקול. אתה רואה? אוקיי. המינגווי שכתב את המילים האלה אמר גם את הדבר הבא. הוא אמר שמאחורי כל יצירה גדולה, לא, זה הוא אמר פה, סליחה. הוא אמר שיש שני נושאים בספרות. אחד זה מהות האדם, והנושא השני זה יחסים בין גבר לאישה. ושניהם כבר נכתבו בתנ"ך. כלומר, הנושאים הם אותם נושאים באומנות, אם זה בתיאטרון, אם זה בספרות, אם זה בציור ואם זה בפיסול. מה שמשתנה זה דרך ההגשה של הנושא, ודרך ההגשה זו הקומפוזיציה. התיישבתם נוח? קומו רגע בבקשה. אני עושה איתכם ניסוי קל. עכשיו אנחנו נעשה ניסוי קטן. נעשה ניסוי קטן. אני מבקשת מכל אחד מכם לסרטט באוויר עם היד או עם הידיים תנועה שלמה. תודה רבה. עכשיו אני מבקשת מכל אחד לסרטט באוויר תנועה דינמית. שבו. כן. דבר ראשון, אתה צודק יאיר, לך. כי אם סרטטתם באוויר צורה שלמה, ומה שראיתי פה לפחות כולם עשו עיגול כצורה שלמה או אליפסה, ואם הצורה הדינמית תהיה לחסוך, הבנתם את כל המצגת. יאיר, אתה יכול לחסוך לך. אני לא עשיתי. בעצם באופי של כולנו יש את שני התנועות האלה, את שתי התנועות האלה. השאיפה לאיזון, לסדר, לשלמות, לארגון. ומצד שני אנחנו לא יכולים בלי קצת דרמה. אוקיי? הדרמה והשלמות זה שתי תנועות באדם, ואלו שתי התנועות שבונים את תולדות האומנות. סימטריה ואסימטריה. איזון וחוסר איזון. תנועה וסטטיות. זאת השפה הפלסטית. אבל בתולדות האומנות, איך נקרא לזה? לא, לפני. אתה צריך להגיד את התשובות הנכונות, עודד. בשפת האומנות אנחנו נקרא לזה קלאסיציזם ורומנטיציזם. נכון? קלאסיקה ורומנטיקה. נכון? כן. תודה. נאו-קלאסיקה ורקוקו. נכון? רנסנס וברוק. יפה מאוד.
אקספרסיוניזם ומינימליזם, נכון? בעצם אלה התקופות, אלה הסגנונות, או אלה הקומפוזיציה, שבונים את הקומפוזיציה, הכל לפי הפילוסופיה של אותה תקופה ולפי המקום. אוקיי? אני רוצה להסביר רגע תופעה שהרבה אתם שואלים אותי מה קורה בעולם המודרני. אז אם אנחנו רגע משווים את הציור לגוף חי, שיש בו גידים ואור ומערכת עיכול ומשמע אתם יודעים, שרירים ואפילו שכבת איפור, וכמובן שיש לגוף שלד. בעולם המודרני, באומנות המודרנית, האומנות הפשיטה את כל האור והגידים והשאירה את השלד בחוץ. האומנות המודרנית זה השלד שיצא החוצה. ואני חושבת שמרכז פומפידו זה הסמל הכי מובהק לאומנות מודרנית, כי אנחנו כולנו יודעים שכל המערכת הביוב והאוורור וכולי, כל הצנרת נמצאת בחוץ. לא עוד מוסתר פנימה מתחת לחזות אסתטית פיגורטיבית, אלא יוצא החוצה יפה, אוקיי. סליחה. עכשיו, עוד משהו קטן. אני רוצה שכל מי שהריבוע הזה, ריבוע בי מוצא חן בעיניו, מבחינת ארגון, ירים את היד. מבחינה ארגונית, מה שקורה פה. מי שמוצא חן בעיניו מה שקורה פה, ירים את היד. אוקיי. מי שמוצא חן בעיניו מה שקורה ב-A, ירים את היד. אוקיי. C. תרשמו את השמות. D. כן, אני מתפלאה פה. אתם מאוד לא בסדר. מההתחלה. לא, איפה השכל? למה הלכתי אתכם פה שנים? מההתחלה. מי מוצא חן בעיניו D? או, מתחיל להיות פה. מי מוצא חן בעיניו A? אוקיי, פה, C. אוקיי, פה, D. אוקיי. יש לי עוד עבודה איתכם. מה? כן. אני רק רוצה להגיד לכם שזה עיבוד גרפי לפסקול. התחלתי דווקא פשוט. בטהובן. וברן, אתם יודעים שהוא העולם הקומפוזיטור בתחילת המאה ה-20, שהוא שבר את כל הרצף המבני. לא, אבל אתה שומע כמה ביחד. נכון, כי הזמרון לא... עודד השם. לא שמנו לב. וזה רעש לבן. רגע, מה רעש לבן? זה? בעצם מה שאנחנו רואים פה לא עובד? יאללה. עובד. מה שראינו שם, לא תחזיר רגע אבל, מה שראינו שם זה את המבניות, זה לא משנה אם זה לחן מוזיקלי, אם זה ציור, אם זה פסל, יש מבנה, והמבנה האלכסוני כמו שאתם רואים פה מאוד מאוד מובהק, פה הוא הכי מובהק, כמובן, בטהובן קצת פחות, וברן שוב שהוא היה מלחין של העולם, של סוף המאה ה-20, תחילת המאה ה-20, סליחה, שהוא שבר את כל הרצף הטונלי של הסולם הקלאסי שהיה נהוג עד אז, וזה רעש לבן שאנחנו רואים שאין ארגון וסדר בכלל, שזה אולי מה שמאוד מאוד מאפיין את האומנות המודרנית. ואת זה כבר אמר פיקאסו, כל אלמנט בציור משרת קומפוזיציה ורעיון, אחרת הוא מפריע. בואו נתחיל להבין את הנוסחאות הפלסטיות מאחורי הציורים, אוקיי? אפשר להחזיר דקה? תחזיר דקה. דקה, אבל... אוקיי? בואו נסביר מה הרעיון. תודה. מיכאלאנג'לו
בנה פה נוסחה פלסטית פשוטה וגאונית. זה לא סתם שזה הפך להיות דבר אייקוני. תראו את הנוסחה הפלסטית הגאונית. יש לנו את היסוד הדינמי בתוך הציור השלם, הנשמה, ויש לנו את היסוד הפסיבי, האדם, ויש לנו את האלכסון האקטיבי שנותן את החיות לאדם. תראו כמה פשוט. עוד פעם תגידי את זה? תראו כמה פשוט. פסיבי, האדם שעוד לא מקבל חיים. הנשמה, השלם, השלמות, האלוהים, והאלכסון הדינמי שמעניק חיים. האלוהות מעניקה חיים לאדם. זאת הנוסחה הפלסטית. והנה קדינסקי העכשווי, שהוא היה, כמו שאנחנו יודעים, אסטרטג. הוא היה אסטרטג של האומנות המופשטת. הרעיון המרכזי של קדינסקי באומנות זה להפשיט את האומנות מכל שלד פיגורטיבי, כמו מרכז פומפידו, ולהשאיר אך ורק את הנוסחה הפלסטית הטהורה. אוקיי? בלי שום ייצוג חיצוני, בלי שום דימוי ובלי שום סמל. ואני רוצה רק להקריא לכם מה שכתב קדינסקי בספר שלו על הרוחני באומנות, שאמרתי לכם 1000 פעמים תקראו אותו, ואני בטוחה שכולכם כבר קראתם. תראו מה הוא כותב. הקו הישר נושא את כוח הרצון, העיגול את הנשמה וההרמוניה, והמרחק ביניהם הוא המקום בו מתעוררת ההתרחשות. אתם רואים את הכמעט הפרמטה הזה? תכף נדבר גם עליו. יש לנו גרסה מופשטת בין רוח לחומר. ועכשיו אנחנו עוברים לארגון. ארגון זאת מילת המפתח. ארגון זה קומפוזיציה. איך צייר מארגן את המבניות על הדף, או את הקטמיות הצבעונית על הדף, או איך פסל מארגן צורנית את הצורות בחלל. אדם שמארגן צורניות תלת-ממדית הוא פסל, ארכיטקט, כוריאוגרף, נכון? ואדם שמארגן את הצורות בצורה תלת-ממדית הוא צייר, גרפיקאי. אז לקומפוזיציה אנחנו יכולים להגיע דרך מבנים של צורות ודרך צבע. יש לנו פה טינטורטו? רוצה אותו עוד רגע? כן. אני רואה, נכון, זה לא מופיע אצלי. יש לנו פה את טיציאן. טיציאן היה ונציאני, אלוף בצבע, ויש לנו את מיקאל אנג'לו, כולנו מכירים, אלוף בקומפוזיציות. תורידו את הצבע מהציור של מיקאל אנג'לו, הוא עדיין גאוני. זה לא פוגם בשום דבר, נכון? תורידו את הצבע מהציור של טיציאן, לא נשאר לנו כלום. כלומר, טיציאן היה גאון בלארגן קומפוזיציות דרך צבע. אתם מבינים? ומה יקרה אם נוריד? וזה טינטורטו. לא, וזה מה שהיה כתוב על הקיר, בחדר של טינטורטו, בסטודיו של טינטורטו, על הקיר. טינטורטו היה אסיסטנט של טיציאן, אבל העריץ את מיקאל אנג'לו, וזה מה שהוא כתב. הצבעים של טיציאן והקומפוזיציות של מיקאל אנג'לו. היה בטוח שאם הוא ישלב בין השתיים, הוא יהיה צייר עולמי. הוא לא כל כך הצליח בזה, אבל הוא ניסה. הוא היה נשמה טובה, כן. כמה עצוב שאומן כל כך מוכשר, כן, של טיציאן לא ידע לכם. אבל מה יקרה עם מטיס שהיה גאון צבעוני, אם נוריד את הצבע בציורים של מטיס? תגיד לי. מה אתם אומרים? אמא. לא עובד. לא עובד. שטוח. אין שום... עודדי. בואי תראי דוגמה שכן עובד. בואו נראה דוגמה איפה זה עובד ואולי תבינו. תראו מה פיקאסו אמר, כתב, ופיקאסו ומטיס, ומי ראינו מקודם? כן, ראינו את מטיס. פיקאסו ומטיס היו
חברים מאוד טובים כל החיים שלהם והאויבים הכי גדולים. ותראו מה שפיקאסו אומר, אם תחליפו אצלי את הירוק בכחול לא יקרה שום דבר, אבל אצל מטיס לא תוכלו לשנות קורטוב של צבע. אתם מבינים? הצבע אצל מטיס כל כך משמעותי. אגב, הוא החזיר את הצבע לחיים אחרי האימפרסיוניסטים שהכל היה צבעי פסטל מתקתקים, בלי שחור, בלי חומים. הוא בא עם הצבע כמו שהוא, אבל קומפוזיציות לא משהו. אגב, מי כן שילב בין צבע לקומפוזיציה? מי היה גאון גם בזה וגם בזה? סזן, אני מפסיקה לשאול אתכם. קדימה, סזן. אוקיי. בואו נעבור רגע לדוד של דונטלו ונראה התפתחות של קומפוזיציה דרך הפילוסופיה של התקופה, כמו שדיברנו בתחילת ההרצאה. בסדר? יש לנו דונטלו, כולנו מכירים, מבשר את הרנסנס המוקדם. תחשבו שהפסל הזה הגיע אחרי 1000 שנות ימי ביניים. 1000 שנות ימי ביניים זה אומר שהפיסול נשכח. אין כבר פיסול פיגורטיבי. הפיסול ב1000 שנים האלה היה פיסול קתולי, מעוות את מידות הגוף, מאוד נוקשה, מחנך את ההמונים לקתוליות. כמובן שאסור עירום, הכל לבוש מלא. רוב הפיסול נעשה בתוך הגומחות של הכנסייה, אין פסלים שאפשר להסתובב סביבם, והנה בא הממזר הזה ופיסל פעם ראשונה בהיסטוריה, כאילו מאז תקופת ימי הביניים, דמות בעירום מלא, אפילו יש כאלה שאומרים קצת אירוטית, העיז, והוא פיסל את דוד המלך. אתם רואים את הראש הקרוב של גוליית, רגע אחרי כן, רגע אחרי הכל. מה? הדמות עומדת בקונטרפוסטו. כלומר, אם עד עכשיו הדמויות היו, אנחנו מכירים את הדמויות הנוצריות ככה, וגם בפיסול מצרים, נכון? הפיסול המצרי, פה פתאום כל הדמות עומדת על רגל אחת. מה זה מאפשר? זה מאפשר אלכסונים, במותניים, בכתפיים, נכון? זה מאפשר תנועה קטנה בתוך הפיסול. פה התנועה בפיסול התחילה. מי שהזמין את הפסל הזה, זה כמובן קוזימו מדיצ'י, בית מדיצ'י. בית מדיצ'י שלט בפירנצה. היה להם עושר לא פחות מהכנסייה ששלטה ברומא. ומה שעמד מאחורי ההזמנה הזאת זה שהוא רצה לתת דימוי חדש לשלטון, לא עוד שלטון מושחת, מסואב, שמה? עושק, תודה רבה, שעושק את העם, אלא הומני, בעד העם. אגב, באמת באותה תקופה, אם תקראו ספרים, פירנצה, היה לה הרחובות, הזרימו ביוב יפה, לא באמצע הרחובות, הכל היה מאוד מאוד, העיר הייתה מרוצפת, יפה, בעוד שרומא באותה תקופה, במקביל, הרי המילה נפוטיזם הגיעה מהאפיפיור, כי מה זה נפוטיזם בלטינית? זה אחיין. כי האפיפיורים לא יכלו להתחתן ולא להוליד ילדים, אז הם מינו את האחיינים שלהם לכל מיני משרות כאלה, כדי טוב שאצלנו אנחנו לא מכירים את זה, אבל פעם זה היה. ולא רק זה, אלא האפיפיור ברבריני למשל, קילף את כל הברונזה, אני מאמינה שכולכם יודעים כבר, אבל את כל הברונזה מהפנתיאון הרומאי, לצורך מה? לצורך לבנות לו במה בכנסייה שלו, מברונזה. מי שראה, ברניני בנה את הבמה הזאת, מי שהיה ברומא זה דבר שאי אפשר לתפוס. אז עד כדי כך הייתה השחיתות, שבזמן הזה, איפה אנחנו? בפירנצה, תחשבו, בית מדיצ'י הביא משוררים, סופרים, פילוסופים, אומנים, גידל אותם, שילם להם, חממה של תרבות ואומנות. והפסל הזה אכן משקף את תחילת תקופת הרנסנס. ואם אנחנו נעבור לדוד המוכר והידוע של מיקאל אנג'לו, הוא רגע לפני
אתם רואים? נכון? הוא רגע לפני הרוגטקה הזאת, לא אחרי. אבל תסתכלו על הדמות שלו. מה יש בדמות שלו? איפוק. האלכסון בוודאי, הגיע האלכסון. אבל מה הוא משדר? איפוק, שליטה, איזון, נכון? ריכוז. תזכיר לי להפוך בטוח. אם אני אפוך במצגת, אז כאן, טוב? אוקיי. איפה אנחנו? ביטחון, נכון? הוא בטוח שהוא יצליח. אין פה, הוא לא כמוני, כולו בלחץ. הוא בטוח שהוא יצליח, הוא בטוח שהוא ינצח בקרב הזה. בעצם יש פה ייצוג של התפיסה ההומניסטית. תראו, יש בערך 80 שנה הבדל בין דונטלו למיקאלנג'לו, אבל ב-80 שנה הזאת התפיסות השתנו בטירוף בתקופת הרנסנס, ופה כבר ההומניסטיות, האל הוא האדם, ורואים, האל הוא האדם, נכון? במרכז. וזה השוני בדוידים. ובואו נלך לתקופת הברוק, שיא הברוק, דוד של ברניני, איפה הוא מוצג? נו, איפה הוא מוצג? וילה בורגזה ברומא. כן, וילה בורגזה ברומא. יש פה לא את הרגע לפני, לא את הרגע אחרי, אלא את הרגע תוך כדי. תוך כדי, זה הברוק. מה הברוק אומר? מה הפילוסופיה של הברוק אומרת? אם בתחילת הרנסנס האדם, האל הוא באדם, בשיא הרנסנס האדם הוא האל, האדם האידיאלי, המאוזן, ששולט. מה קורה ברוק? כבר התפיסה משתנה. כלומר, האל הוא באדם, אבל האדם הוא לא מושלם. הוא יצור עם רגשות, עם תשוקות, כן? ופתאום אנחנו רואים פה, תראו את הקלאסי, את האיפוק, ותראו כולו מלא תשוקה ורגש. כל הפילוסופיה השתנתה. רואים? הבנתם? אותו נושא, דוד, בשלוש תקופות שונות, שהפילוסופיה משתנה. אני ראיתי שהעברת, ראיתי. ועכשיו אנחנו מגיעים לברונזינו. ברונזינו גם כן היה בתקופה של מיקאלנג'לו. היה מפירנצה. עכשיו אני אלמד אתכם, פטנט קטן. איך תזהו את המיקום של כל אומן? כי בעצם המקום, בדיוק כמו שהפילוסופיה, גם המקום משפיע על הקומפוזיציה. אוקיי? ובואו נראה. הוא נולד, חי ועבד בפירנצה. פירנצה, מי שהיה, ובדיוק דיברתי על זה איתך, פירנצה, הברוש הוא ברוש, השדה הוא שדה, הירוק הוא ירוק, הכחול הוא כחול, נכון? הכל מופרד, הכל ברור, הכל מסוטט, כל חוקיות הציור, נקודת מגוז, הקומפוזיציה, הכל נולד והתחיל בפירנצה. פירנצה זה עיר השיש, שאתם נוסעים ברחובות מסע, אז עגלות שברים, מאות עגלות שברים נסעו גושי שיש ענקיים, מרובעים, מסוטטים, מפירנצה, דרך פירנצה, מפירנצה לרומא. תחשבו, המקום הוא מקום מאורגן, מסוטט, ברור. רוב האמנים שעבדו בתקופה הזאת בפירנצה עבדו עם עט נובע או עם עיפרון מאוד מאוד קשה. למה? כדי לעבוד לפי החוקיות, כדי להביא כמה שיותר פרטים, שהעבודה תהיה ברורה. הוא היה מאוד מהודר, מאוד יורד לפרטי פרטים, מעביר את כל, מתו עליו, המלכים מתו עליו, כי הוא באמת שירת נורא יפה את המלוכה. עכשיו נראה באותה תקופה, רק במקום אחר, עוד פספוס כאן של עודד. סבבה. נראה. אין בעיה, כל עוד זה שלך. אנחנו רואים את טינטורטו, שמקודם ראינו מה היה כתוב לו על הקיר. טינטורטו מאיפה הוא? מוונציה. היה לנו שני מרכזי אומנות בתקופת הרנסנס, פירנצה וונציה. פירנצה אמרנו חוקיות, מבניות, ציטוט, שליטה, וונציה.
נמל, סוחרים מכל העולם, צבעוניות, ריחות, שוקה, מים, מרצדים, חלונות, תימורים, הכל זז, הכל תנועה, הכל צבעוני. תחשבו מה היה שם, איזה ריח, איזה טירוף היה שם. זה ונציה, תראו מה זה ציור. אין פה חוקים, אין פה שום דבר במקום, הכל בתנועה, הכל זז, מברשות אבות, מכחולים, אין עיפרון, אין דיו, אין עת. אוקיי? זה טינטורטו. עכשיו, משהו מעניין. עכשיו שהייתי עם ליאור בטוסקנה, עכשיו המוזיקה של ויוולדי. כן, אבל הלך, פספס. עכשיו המוזיקה של ויוולדי צריכה לבוא, עודדי. וכי מה? כי ויוולדי גם הוא מוונציה. וגם המוזיקה של ויוולדי כולה גלים, כולה תנועה וגלים, בניגוד לבאך עם הסדר שלו. אוקיי. איפה היינו? ליאור, איך קראו לעיר הזאת שהיינו? שראינו אותו? הנה מצאתי את הדף. אוברייטו. כן, בדרך לקררה אמרתי שנעצור באוברייטו, כי יש את הפרסקאות של לוקה סניורלי. אגב, פה על הדלת, הבאתי שניים, זה תלוי על הדלת של האדומה, בפנים, במטבח, תסתכלו. לוקה סניורלי היה גם כן ממבשרי הרנסנס, התחילת הרנסנס, והוא מאוד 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 השפיע על מיקאלנג'לו. אז נורא עניין אותי לראות מה השפיע על מיקאלנג'לו, והלכתי לקתדרלה הזאת, לא משנה. בקיצור, ליד הקתדרלה הזאת, שאין שם שום דבר באוברייטו הזה חוץ מהקתדרלה, היה מוזיאון קטן. במוזיאון הזה היה את האומן אמיליו גרקו. אמיליו גרקו, ולמה הבאתי אותו לכם? תסתכלו שיש הבדל של כמה 400 שנה, 400 שנה, אבל עדיין המסורת המקומית של עבודה בפירנצה, בעט ובחריטה ובעיפרון קשה, כל הרישומים שלו נעשו רק ככה, המסורת ממשיכה. כלומר, המקום זה לא רק לתקופה, המסורת ממשיכה הרבה שנים, אם לא עד היום. ומי זה? וודקין. וודקין צייר רוסי מתחילת המאה ה-20. פה הממזר יש לו גם שילוב של אידיאולוגיה בצבע, כלומר כל הצבעונית של וודקין היא סימבולית, תכף נבין אותה, וגם הקומפוזיציה משרתת את האידיאולוגיה של אותה תקופה. מה היה בתחילת המאה ה-20? איזה אידיאולוגיה? רותי, תעזרי לי. קומוניזם. תודה רבה. תודה רבה. וודקין אמר שרוסיה, הצבעים השולטים ברוסיה זה כחול, ירוק, אדום ולבן. כלומר, חצי שנה רוסיה לבנה, חצי שנה רוסיה כחולה, והאדום מתעורר כתגובה לירוק. כלומר, האדום נחשב לצבע יפה. אגב, אם תסתכלו עד היום בבבושקות ובאומנות העממית הרוסית, זה הצבעים ששולטים, אדום, כחול, ירוק. תראו איזה קטע. אתמול, אני קוראת את דוקטור ז'יוואגו, ותראו מה מצאתי בתיאור של מי שקרא את זה שהם יורדים, דוקטור ז'יוואגו ואשתו יורדים מהרכבת, ותראו מה היא כותבת. במקרה אמרתי, אני חייבת להביא לכם, כי זה גם בספרות, הצבעים. הנוסעים הממשיכים דרכם למרחק טוב. רגע. אני רק אתאר לכם, היא יורדת מהרכבת, היא לא רואה שום דבר, ואז הרכבת ממשיכה הלאה, ופתאום מה שנגדל, היא עמדה על חסרונה של הרכבת רק לאחר שנתגלתה המסילה השנייה, ומעברה שדה ירוק ושמיים כחולים. כלומר, גם הוא משתמש בירוק ובכחול כמשהו שהוא מאוד מאוד מאפיין את רוסיה. אז אנחנו רואים פה את הסימבוליקה הצבעונית, ובואו נראה את הסימבוליקה הרעיונית שיש לו. אם תסתכלו, הקומפוזיציה פה, והוא הראשון שהמציא את הקומפוזיציה הזאת, היא קומפוזיציה ספירלית. היה לו דדי קצת קשה עם הספירלה, אבל אנחנו... זה אני מודה, כל שאר הטעויות לא טוב. הוא רצה להביא את האידיאולוגיה הזאת של הספירלה המסתובבת בעולם, שהעולם זה מוות ותחייה מחדש, העולם מסתובב כמו ניטשה והגל,
הכל מלמעלה. האומנות הרוסית היא מאוד אפית, כי האדם הוא קטן, אבל מה שחשוב זה המולדת הגדולה, נכון? אז כל הציורים הם ממבט על, אוקיי? והתנועה של הספירלי, זה לא, יש סיפור מאחורי הדברים הקטנים האלה, כן? זה לא האדם שיושב ואוכל ארוחת בוקר. הדג מסמל את ישו, הלחם מסמל את ישו, יש דברים הרבה יותר גדולים מהאדם הקטן, אוקיי? גם פה אנחנו רואים כמעט בכל הציורים הרוסים, זה משהו שמאוד מפיין. רוסיה ומולדת זה יחסים פסיכיים, הרי אנחנו יודעים את זה. אז כמעט בכל הציור הרוסי המבט מלמעלה, כאילו שיש מישהו גדול שצופה עלינו. מה היה בקומנט? בדיוק, האח הגדול מלמעלה שצופה על האדם, והאדם צריך להיות מאוד זהיר. עולם, תסתכלו, מאוד מאוחד, מאוד מאורגן שנשלט מלמעלה. ולא רק זה, או כמו שאמרנו שהמסורות ממשיכות, תסתכלו בציור הבא שאנחנו רואים את אמא. אגב, הוא התחיל ללמוד ציור בבית ספר לאיקונוגרפיה, וכולנו רואים איך הוא מושפע מהאיקונוגרפיות הרוסיות. הצבעים נשארו אותם צבעים, הקומפוזיציה נשארה אותו קומפוזיציה, רק הלבוש השתנה. אוקיי? טוב, הנה אנחנו מגיעים לאחד משלנו. יצחק לוינטל היהודי, הוא נחשב לגדול ציירי הנוף הרוסים. לוינטל התייתם גם מאבא וגם מאמא בגיל מאוד צעיר, והוא היה אני כל החיים שלו, וכל החיים שלו נאבק בדיכאונות נפשיים, וכמעט בכל הציורים שלו מופיע בן אדם, אגב וזה לא, אבל תכף נבין מה כן, מופיע בן אדם קטן מול דרך אינסופית המסכן שהוא צריך לעבור עד הסוף. תמיד תהיה איזושהי כנסייה, איזשהו עוגן רוחני, ושוב קו אופק נמוך מאוד, המולדת הגדולה מול האדם הקטן חסר המשמעות, אבל המסכן הזה, האדם הזה, כמה דרך ועמל הוא צריך לעבור. הוא מת באמת בגיל מאוד צעיר, אבל נשאר כמה אמרות שלו יפות מהתלמידים שהוא לימד. איפה אנחנו? יופי. בציור הזה איך קוראים לו? נכון. כמובן שיש פה אידיאלים סוציאליסטיים. מה האידיאל הסוציאלי? עמל, תראו את האנשים אגב, אתם רואים? אין חשיבות לאדם, אבל מה יש חשיבות? לעמל, לעבודה, לעבודת השדה, וכוחות האלוהים, השמיים, המולדת הגדולה, מעלינו, ולנו אין ברירה אלא לעבוד אותם, ולעבוד את האדמה, ולהמשיך בעמל יומנו. אני רוצה להגיד לכם מה אחד התלמידים שלו כתב, שהוא אמר, הטבע תמיד אמת ובו האל. הוא היה איש מאוד מאמין ומאוד רוחני. מה שנותן יציבות לאדם זה העמל והעבודה, ואם נראה... הקומפוזיציה זה קו אופק מאוד נמוך, אנחנו לא רואים את זה בשום ציור אירופאי. כל הציורים האירופאים הקו אופק יהיה פה. קו אופק נמוך זה משהו שמאופיין כמעט אך ורק לציור הרוסי, ולאיזה ציור עוד? לפלמי, כי בפלמי אין ערים בכלל, היא שטוחה לגמרי. אז בציור הפלמי אתם תראו קו האופק פה, אוקיי? הציור הרוסי, תראו כמה שמיים יש, איפה? לא נראה דבר כזה. הציור הרוסי מעביר את כוחות הטבע, שוב, משהו שהוא הרבה יותר גדול מהאדם, והאדם חייב לשרת את המשהו הזה. אוקיי? יש? אוקיי. בואו נעבור לרודקו, שגם הוא היה יהודי וגם הוא היה מאוד רוחני, ובעצם הוא השאיר רק את השמיים הגדולים, האדמה. ורודקו אמר משהו נורא יפה. שמעתי את זה איפה לא משנה, האוצר של הטייט, הוא אמר שכשהוא עצר את התערוכה לרודקו, אמר, אני רוצה שאם יחבו את האורות בחדר, הציורים שלי יאירו. האור יגיע מהציור. ויש משהו מאוד רוחני ברודקו, ואני מצטטת לכם מה שהוא אמר.
האומנות בעיניי היא סיפור רוחני. כלומר, גם רוטקו הפשיט את כל הלבוש הפיגורטיבי מהציור, השאיר רק את השלד ואת הרעיון הרוחני שעומד מאחורי הציורים שלו. הוא אומר, אוקיי, איפה אנחנו? הנה. וזה בציור הבא של לוינטל, שאני רוצה שתראו עודדי. יופי. בציור הבא. שוב, לוינטל, השמיים הגדולים, הדרך הארוכה, תראו כמה האדם הוא קטן וחסר חשיבות. עידניו, מי הגיע? אהלן. אני רק, טיטניום אל תפריע, גם אתה בא וגם... מה שהוא אמר על הציור הזה, עם כל הכבוד לטיטניום, עמוד לי. לוינטל אמר, לא שמיים ולא ארץ ציירתי אלא תפילה. ותגידו לי אם אתם לא מרגישים פה את הרוחניות. ברכה? נשבעת לך ברכה, אני חלמתי בלילה, נשבעת, עכשיו נזכרתי, שאת מפריעה לי כל ההרצאה. עכשיו, תראי, נשבעת אלוהים. ברכה, את שותקת מילה, את יותר לא מציעה. בואו רגע נסתכל על השקופית הזאת של ליאונרדו דה וינצ'י. מי כתוב פה? ליאונרדו, כן. של ליאונרדו דה וינצ'י, זה פשוט לא מאפיין פה, זה היה באחד מהציורים הראשונים שלו. יש פה את הבשורה, המלאך מבשר למריה שהיא אוטוטו תיוולד ככה מהאוויר, היא לא תיוולד, איך קוראים לזה? תתעבר, כן, אבל שימו לב שלא המלאך ולא בדיוק מריה זה הנושא, אלא הנושא פה הוא בדיוק מהשמיים של לוינטל. כלומר, הוא גם כן משקף את זה שהאלוהות היא אימננטית, היא בתוך הטבע, היא בהר, אתם רואים האור מאיפה בא? לא מהמלאך, שזה לא היה דבר כזה עד עכשיו. תמיד האור היה מגיע מהקדוש, מהמלאך. פתאום המלאך נבח, בכלל לא שמים לב אליו. נכון? אבל שמים לב לאור שבא מהשמיים. בדיוק כמו לוינטל. ועכשיו אני רוצה להגיע לצייר שכולנו מכירים, יאן ראוכבר. צייר, הוא עלה לארץ, צייר רוסי, עלה לארץ בסביבות גיל 50. ושהוא עלה לארץ, כתבו בעיתונים, יאן ראוכבר, צייר נפלא. כשהוא עלה לארץ, כתבו בעיתונות, כי הוא כבר היה בעל שם, שיאן עלה לארץ והוא בכה מהתרגשות איך שהוא ירד מהמטוס. באחד מהרעיונות שעשו לו אחר כך, שאלו אותו באמת אם הוא אכן בכה מהתרגשות, הוא אמר, בכיתי, אבל לא כי הגעתי לארץ, כי קלטתי מה זה האור פה. האור הישראלי. והוא אמר, הוא לא הראשון, גם מי? איך קוראים לו? איפה דאפי? דאפי זה שיש ציור שלו. אורי רייזמן. כן, גם אורי רייזמן, אותו סיפור. נכון. אבל בניגוד אליהם, יאן ראוכבר לקח את הצבעים המסורתיים האלה שהוא בא איתם מהמולדת, הירוק, הכחול, אבל תראו מה נהיה. הוא אמר שהאור הישראלי שורף את הצבע. וזה נכון. נכון? תראו איך הצבעים שלו שרופים לגמרי. פתאום הכחול כמעט כמו צבעי מים. הכחול והירוק הפכו להיות כמעט כמו צבעי מים, הם כבר לא רלוונטיים, כי אין צבע. אני אומרת לתלמידים שלי בצבע. צאו ב2 בצהריים, ביום קיץ חם, צאו ב2 בצהריים, ביום קיץ חם לרחוב, תסתכלו על גג של מכונית אדומה. איזה צבע יהיה לגג? לבן. נכון, לבן. לבן, הוא לבן. תראו שהיא אדומה רק בגלל הצד, כי איפה שהשמש נופלת, היא שורפת צבע. לא, בגלל זה אני ציירת אגב בשחור לבן, אני בכלל לא רואה צבע. אז תראו את יאן ראוכבר ואת הציורים, אבל לא רק המקום שינה לו את הצבע, אלא גם הסימבוליקה הצבעונית, כי פתאום הכחול הרוסי הפך להיות הטורקיזי נגד העין הרע, הכל כך מאפיין את המקומי פה, וכל הפלטה הצבעונית שלו השתנתה. עכשיו עודד כתב הפסקה. לא צריך, אתם רוצים להמשיך? כן.
לא אכפת לי, מה אכפת לי? אני ממשיכה. אוקיי. אגב, אני רוצה להגיד משהו על אתם יודעים מה? אני רוצה להגיד, אתם רוצים רגע לקחת קפה יין? כן, כן. אז פתאום רוצים הפסקה. תחליטו. בואו, אבל 5 דקות, קחו יין, קפה ונמשיך. 5 דקות.